בואו תשמעו את הסיפור המרגש הבא. יריעה אחת של צלף במהלך מבצע צוק איתן קטעה את חייו של קצין השריון סרן נתן כהן זכרו לברכה. 3 חודשים לפני שאמור היה לעמוד תחת החופה לצד ארוסתו טל. באמצעות נתינה לקהילה מנסה משפחתו להנציח אותו ועכשיו הם מנסים לגייס 250 אלף שקלים כדי להמשיך בדרכו של נתן. שלום לימור כהן, אמו של נתן זכרו לברכה. תודה שלום. שהגעת אלינו. תספרי לנו על הפעילות שלכם ולמה הכסף ישמש. אני קצת לחוצה, אז... כן, זה מובן, ההתרגשות, זה טבעי, כן. הכל בסדר. אנחנו גם רואים שאת פה עם השרשרת של הטנק. כן. אנחנו... וואי, כזה, כאילו... כן, זה קשה, אבל אני מבינה שאתם עושים הרבה פעילויות למען האחר, עוזרים לילדים חולים, כן, לקשישים. אנחנו בחרנו בחיים, רגע, שיודעו לנו שהבן שלנו נהרג, שעתיים אחרי האסון, אחרי הידיעה, אז אנחנו, אני ובעלי יצאנו והחלטנו שאנחנו בוחרים בחיים. כן. ומפה אנחנו הקמנו עמותה לזכרו, כן. וקוראים עמותת אור נתן. ואנחנו מקימים הרבה פרויקטים. כן, אפילו לאחרונה ציינתם את יום ההולדת שלו במחווה מאוד מרגשת בבית החולים דנה. כן, אנחנו חגגנו את היום הולדת שלו, אנחנו, אני, מה זה ברגע, אני יכולה לדופק. זה טבעי לגמרי, אני מבינה את ההתרגשות, זה ברור לנו, וככה בטח כל הרגשות צפים להם ביחד. הכל בסדר, זה מובן, ואנחנו רוצים לסייע לכם להשיג את המטרה. אתם פועלים למען קשישים, ילדים. ילדים חולים והכל ברוח של בנך. נכון, באנו לעשות טוב ולעזור לזולת, כמו שהוא עזר לאחרים ונתן לאחרים, אז אנחנו ממשיכים בדרכו. כן. אז אנחנו עושים יום עיון לחיילים, שזה כבר שנה שלישית, ו... טיול ג'יפים לילדים עם צרכים מיוחדים, שזו כאן שנה שנייה, וגם עושים לקשישים חיילים. תספרי לנו קצת על נתן, מה לדעתך הוא היה אומר על כל הפעילות הזאת? הוא היה עושה לנו לייק, והיה כל כך צוחק מלמעלה, והיה אומר לנו כל הכבוד, כל הכבוד, וזה הנתינה שלו, שאנחנו ממשיכים את דרכו. הוא היה אחד שככה מתנדב ותורם לקהילה? מאוד. הוא היה מתנדב, היה עוזר לאחרים ועוזר גם עם החיילים שלו. הוא היה, היה אומר את המשפט, נו... כן, אנחנו מבינים את ההתרגשות שלך, והוא נרצח ככה 3 חודשים לפני יום החתונה שלו. איך כן. אתם מתמודדים עם הכאב הנורא? אנחנו... מתמודדים עם הכאב, אבל בחרנו בחיים, ממשיכים את דרכנו עם הנתינה ועם העשייה במה שעוזר לנו בפרויקטים, בעשייה שלו. מקסים, כל כך יפה לראות את ההנצחה הזאת באמצעות תרומה לקהילה, וההתרגשות שלך מובנת. ואנחנו מקווים שכולם יתרמו ותצליחו. אמן, אמן. אז זה מה שאנחנו כן. רוצים, שבאמת יעזרו לנו לגייס את הכספים האלה, להגיע ליעד, שזה מאוד חשוב לנו. עכשיו. באמת כן. חשוב לנו. את רוצה להגיד באיזה אתר זה? זה בגיבבק? כן. זה באתר גיבבק, השם של הפרויקט זה חוגים יום הולדת 26 לנתן, זכרו לברכה. באנו לעשות טוב. באנו לעשות טוב לכל עם ישראל. הפרויקט של עמותת אור נתן. ולהמשיך את הנתינה ואת הדרך שלו. כל כך מקסים, אין לי ספק שהוא גאה בכם, לימור כהן, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, בהצלחה רבה מאיתנו.